לבקש. הסמ"פ הכי טוב שהפלוגה הזאת יכלה לבקש עד הרגע האחרון, עד תלמוד גיבורי. אני ראיתי אותך בעיניים שלי נלחם כמו גיבור, כמו אריה שמה על ההמר עם המג. איזה חבר שלי היית, חבר של כולם. רק אתמול שעה לפני שיצאנו למשימה ישבת ליד צבי מרץ, זיכרונו לברכה. פתחת לו את האקסלים, התחלת לשבת לו על הנוסחאות, תוך 5 דקות מצאת לו שם כמה עשרות אלפי שקלים אבודים, כמו גאון. אמרתי לו, מרץ, אתה רואה? זה חברי, זה חבר שאתה צריך לידך, תמיד. תענה לזה בן אדם אתה צריך שתמיד יהיה לידך, זה חבר. צחקנו אני ובמרץ. היום אתם שוכבים אחד ליד השני ותהיו חברים לעד. תנאל, אני אוהב אותך, מבטיח להתחזק. מבטיח להתחזק ולחזק את הפלוגה ולקום מהמכה הזאת שחטפנו ולהנציח את שמך לעד. אני מצדיע לך, תנאל.